ראשית חדש. שירו ליהוה כל הארץ, שירו ליהוה ברכו שמו, בשרו מיום ליום, ישועתו, ישועתו, ישועתו. ספרו בגויים כבודו, בכל העמים נפלאותיו, נפלאותיו, נפלאותיו. כי גדול יהוה ומהולל מאוד, נורא הוא על כל אלוהים, כי כל אלוהי העמים מלילים ויהוה שמיים עשה. והדר לפניו עוז ותפארת ומקדשו. הבו ליהוה משפחות עמים, חצרותיו השתחוו ליהוה בהדרת קודש, חילו מפניו כל הארץ, אמרו בגויים במשרים, ידים נמים, במשרים, במשרים, ישמחו השמיים ותגל השמיים.